חבר'ה, אנחנו כרגע אחרי 6 רייזרים שלא עוצרים, אני אחריהם עדיין קשר עין, כולם בורחים. נראות אותה בכביש. תהיות להוראת שוטר, אמסלם. למה אתה לא עוצר? אני לא שמעתי אותך. לא שמעת אותנו? הבוקר יצאנו לפעילות אכיפה ביער בן שמן, בכוחות משולבים, ביחד עם סיירת ארצית, מתנה, יחידת הג'יפים, מתנדבים וניידות התנועה, על מנת לבצע אכיפה כנגד עבירות מסכנות חיים של רוכבי השטח, טרקטרונים ודו-גלגלי. בסדר, אני רואה אותם. ניידות, הם שוב בורחים, אני לא יכול להיכנס לשביל הזה. סיירת ארצית, הם עולים אליך, תנסה לתקל אותם, מי שאלה. תעצור, הם בדרך אליך. תעצור, הם בדרך אליך. חכה להם פה. כרגע אתה בא איתי לתחנה על זה שנהגת ללא רישיון נהיגה. במהלך המבצע נצפו רוכבי השטח, טרקטרונים ואופנועי שטח, כאשר הם מבצעים עבירות מסכנות חיים בקרב המבלים ביער. הנהגים נתפסו, נרשמו דוחות ובוצעה אכיפה כנגדם. משטרת ישראל תמשיך באכיפה כנגד אותם רוכבים אשר מבצעים עבירות מסכנות חיים על מנת לשמור על שלום הציבור.